אנחנו בתפילת 18, מזכירים פעמיים את הביטוי אלוהינו ואלוהי אבותינו. פעם אחת, זה כמובן בברכה הראשונה, ברכת מגן אברהם, זה גם מובן. למה זה מובן? כי אתה אומר, בזכות חסדי אבות, מביא גואל לבני בניהם. אנחנו מזכירים את כך שהקדוש ברוך הוא אלוהי אבותינו, מתוך זה גם אלוהינו. הברכה השנייה שאנחנו מזכירים את הביטוי הזה זה ברכת מודים. ברכת מודים אנחנו גם מזכירים. כל שאר הברכות לא מזכירים. גם ביעלה ויבוא, שזה בראשי חודשים וכו'. אבל ביום יום במודים. ולמה זה? מפני שבכל פעם שאדם אומר תודה, הוא לא אומר תודה רק על מה שקורה איתו. הוא אומר תודה גם מה שקרה עם אבותינו. זה כמו שכתוב, שכשמביא ביקורים, מביא ביקורים למקדש, אז הוא מביא, הוא לא אומר רק תודה רבה השם שנתת לי את האדמה, אלא הוא אומר, ארמי עובד אבי וירד מצרים, והיה גורשם עם תה מעט. מתחיל לספר את הסיפור של לבן, של יעקב, של יציאת מצרים. ושמחת בכל הטוב שנתן לך השם אלוקיך. אתה מודה על כל הטוב שיש לעם ישראל מראשית קיומו ועד רגע זה. אז זה גם אנחנו במודים, כי אין זה עושים. אנחנו מודים על כל הטוב. כל הטוב שהיה בדור הקודם, בדור שלפניו, בדור שלפני לפניו. כי ככה האדם חייב לראות את עצמו חלק מעם ישראל כאילו יצא ממצרים. ולחיות את זה. כשאדם חווה את זה כמו שצריך, אז גם הוא מרגיש את השם. לכן בשתי הברכות האלה אנחנו משתחווים. כי בשתי הברכות האלה אנחנו מרגישים את נוכחות השם הכי חזק שיש. יהי רצון שנזכה תמיד להודות להשם מתוך שמחה וטוב לבב.